נקדיש אותה לאסנת אל-כביר, כן, אישה גדולה שיכולה להעביר תרבות גדולה כמו המסורת שאנחנו נוגעים בה. אז מנגלם לאסנת. אז אקם, ברכת השמש המאה. כן, שתישאר כאן בארץ ותחלוק איתנו את האהבה שלה. טריני שאיפה, צ'טוורי נשאיפה, פנשה שאיפה, שתנה שאיפה, סבתא חזרה, אשתה נשאיפה, נאווה שאיפה, וחזרה סמסתי. את ברכת השמש המאה ואחד נקדיש לכם המתרגלים ולכל המתרגלים על הכדור הקטן והחמוד שלנו. אז מנגלם לכם ברכות אקם לשאוף 101. דווה נשאיפה, טריני שאיפה, צ'טוורי נשאיפה, פנשה שאיפה, שתנה שאיפה, סבתא קפיצה חזרה, אשתה נשאיפה, נאווה שאיפה, וסמסתי. את 102 נקדיש למי שכאן יפנק אותנו בווניליה, הווניל האלוהי, כן, גלידת וניליה, תפנק אותנו, נקדיש לה את 102, ומחכה לכם, אקם, לשאוף, דווה נשאיפה, טריני שאיפה, צ'טוורי נשאיפה, פנשה שאיפה, שתנה שאיפה, סבתא חזרה, אשתה כפיפה לפנים, נאווה שאיפה, וחזרה סמסתי. את 103 נקדיש למנהלת הנמל, שזה לא טריוויאלי, שמאפשרת דברים כל כך מיוחדים כאן לקהילות שונות ומיוחדות. אז מנגלם למנהלת הנמל, אקם לשאוף, דווה נשאיפה, טריני שאיפה, צ'טוורי נשאיפה, פנשה שאיפה, שתנה שאיפה, סבתא חזרה, אשתה כפיפה לפנים, נאווה שאיפה, וחזרה סמסתי. את 104 לאישה ולצוות, לאל היוגה ולאל השמר, שעושים עבודה של כל שבוע כאן, 1,200 מתרגלים, מקום לכל אחד, מנגלם לאל, המנגלם לצוות המבורך, אקם שאיפה, דווה נשאיפה, טריני שאיפה, צ'טוורי נשאיפה, פנשה שאיפה, שתנה שאיפה, סבתא חזרה, אשתה נשאיפה, נאווה שאיפה, וחזרה סמסתי. את 105 לארגון מורי היוגה ולצוות בארגון מורי היוגה שתומכים בכל הפעילות הזאת בארץ. אז מנגלם אקם לשאוף, דווה נשאיפה, טריני שאיפה, צ'טוורי נשאיפה, פנשה שאיפה, שתנה שאיפה, סבתא שאיפה, אשתה נשאיפה, נאווה שאיפה, וסמסתי. את 106 לכל המורים היכן שהם, ולמורה שלנו האחד והצנוע והיחיד, שגם עם הליכתו ממשיך הרוח שלו מהדהדת דרכנו, גורוג'י פתה ביג'וי. אז אקם לשאוף 106, דווה נשאיפה, טריני שאיפה, צ'טוורי נשאיפה, פנשה שאיפה, שתנה שאיפה, סבתא חזרה, אשתה נשאיפה, נאווה שאיפה,
וחזרה, שמה שתהי. כן, את 107 נקדיש לכל מי שמוכן ויש לו את האומץ להתגבר על הדבר שהכי מפריע לו, ההתמכרות לאני, לאגו. כן, יוגה צ'יטה וריטי נרודה, החופש מהפרסונה. אקם שאיפה, דווה נשאיפה, טריני שאיפה, צ'טוורי נשאיפה, פנש שאיפה, שט נשאיפה, ספתה חזרה, אשתה נשאיפה, ונאווה שאיפה, וחזרה שמה שתהי. את 108, ברכת השמש האחרונה, נקדיש לדבר שמסורת היוגה אומרת, לקחת את הקשת של הכתבים. של הכתבים שיש להם את האיכות של המנטרה, שמשחררים את הפעילות ההכרתית, להניח בהם את העצמי, ולפגוש את מה? לפגוש את האהבה. אז לכל אלה שיש להם את האומץ לחיות אהבה אחת גדולה. אז אהבה אחת גדולה, את 108, אקם שאיפה, דווה נשאיפה, טריני שאיפה, צ'טוורי נשאיפה, פנשה שאיפה, שט נשאיפה, ספתה חזרה, אשתה כפיפה לפנים, נאווה שאיפה, וחזרה שמה שתהי. רק להישאר כאן.